ערב פסח מחצות היום ומעלה החמץ אסור לנו מן התורה התורה אסרה את החמץ לא רק בתוך הפסח אלא גם ביום שהוא ערב פסח היום הקודם השנה יום טוב ראשון של פסח חל ביום חמישי כלומר מתחילים ליל הסדר זה יום רביעי בלילה אור ליום חמישי זה ליל הסדר הווה אומר יום רביעי שהוא י"ד בניסן מחצות היום ומעלה האמץ אסור לנו מן התורה יש אומנם מחלוקת אם זה איסור לא תעשה או איסור עשה מה הפירוש? יש מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון רבי יהודה אומר שלוש פעמים בתורה נאמר לא תאכל עליו חמץ לא תאכלו חמץ, לא חמץ אחד תוך זמנו אחד קודם זמנו ועיינו מחצות היום, ואחד לאחר זמנו. סובר רבי יהודה שהמץ של ישראל שעבר עליו הפסח אסור בהנאה מן התורה. רבי שמעון חולק, הוא אומר הפסוקים האלו נדרשים לדע... לעניינים אחרים. ולא אסרה התורה אלא תוך זמנו, אבל קודם זמנו ולאחר זמנו לא אסור. מה הפירוש קודם זמנו לא אסור? יש מפרשים קודם זמנו לא אסור, באיסור לא תעשה. אבל יש כאן איסור עשה. למה איסור עשה? כי התורה אמרה לא תאכלו עליו חמץ מה פירוש עליו? על מה מדובר שם? לא תאכלו על קורבן פסח לא תאכל עליו חמץ גם נאמר בתורה לא תשחט חמץ לא תשחט על חמץ דם זבחי לא תשחט קורבן פסח בשעה שיש לך חמץ לא תשחט על חמץ וממתי מתחיל זמן שחיטת קורבן פסח? מחצות היום גם נאמר בתורה, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. היום שהוא ערב פסח, הראשון לפני פסח, תשביתו שאור. אל תשאירו, תבערו אותו, תשביתו אותו, את השאור. מתי זה? אך חילק. המילה אך היא חילקת היום לשניים. חציו הראשון מותר, חציו השני אסור. מכאן אנחנו רואים, יש איסור עשה, שיהיה כאן חמץ. ושיהיה בביתנו חמץ, שיהיה לנו חמץ בזמן הזה, איסור עשה. אסור גם אכילה גם כן. אבל הרמב״ם סובר שההלכה כרבי יהודה בחמץ קודם זמנו. כי תנא למתניתין סתם לנקבתי. רבי יהודה הנשיא סתם כמותו. לעניין ערב פסח כתב לנו שחמץ